זה מדגם מייצג, באמת תמצית של מדגם מייצג של אנשים שאני אוהב, שיצא לי להיות איתם בזמנים כאלה, אחרים. יש לי פה אנשים מהצבא, יש לי פה אנשים מאירועים כאלה ואחרים בחיי, בני משפחה, חברים, קרובים יותר, קצת פחות, אבל כולכם אנשים שמאוד מאוד נעים לי להיות במחיצתכם. אז אני רוצה לברך את המצב הזה שאני נמצא בו. אני רוצה לברך את שושי, שאתמול חגגה כך וכך אביבים. כל הכבוד, כל הכבוד לך. אתמול זה yesterday באנגלית. יעני... לפניך. לא מזמן. פשוט תגיד שאתה לא זוכר. אני ב-18, אני ב-19, באוקטובר, גדולה ממני ביום, גדולה ממני בהרבה. אבל בתאריך היא הקדימה. ואני מודה לך, שושי. שעשיתי, אני חייב להגיד, לא קל. ואני באופן מיוחד רוצה לברך את חבר שלנו, ג'רה, שבמשמרת שלי נפצע בתאונה על הספינה, והוא בבית חולים ונכנס לניתוח מחר לחשש לתסחיף ריאות. כלומר שבץ לאות ונכנסה לו גם צל על הריאות, יש לו חור והחור גודל. יום הולדת שמח. למה אני אומר? מה זה תוכנית שלי? העוצמה הזאת שיש פה, הוא שומע אותה, הוא ידע אותה, הוא יקבל גם תיעוד עוד מעט למיטה שלו, הוא באיכילו, ואני מקווה שהוא יצא עוד איזה שבוע, שבוע וחצי ויחזור להחליט. אז אני רוצה לברך אותו לרפואה שלמה. אני רוצה להודות לכם שנעניתם ובאתם. זה ממש מאוד מאוד מכבד אותי. וזהו. לחיים. לחיים. אני מאחל לכם חיים כמו שלי. יש לנו. יותר טובים. טוב, אני מיקרופון, כי אני לא צועקת. ומילים זה התחום של רפי, זה לא התחום שלי. אני פחות במילים, אבל אני רוצה בכל זאת, המעמד מחייב, אי אפשר בלי ברכה וזה. אז אני אקרא איזה ברכה קצרה, ואחר כך יבואו עוד כמה. רפוש. רפוש יקירי. אתה העוגן בחיי, אבל גם הרוח הדוחפת קדימה, לעבר מגדלור ועוד אחד ועוד רבים. יש בך עוצמה ורוך, רגישות ופגיעות, אך אתה תמיד מקרין ביטחון ותחושה שיש על מי לסמוך. בזוגיות שלנו יש נעימות, קבלה, כבוד והרבה אהבה. למרות שאנחנו כל כך שונים. אתה מסודר, אני בלגניסטית. אתה חופר לעומק, אני זורמת. אתה מחושב, אני פזרנית, ועוד כהנה וכהנה. אבל בכל זאת זה עובד. מאושרת בזוגיות שלנו, מאחלת לך ולנו שנים של בריאות טובה, מלאות עניין והרפתקאות, הרבה שמחה וצחוק שיאירו את פניך ואת עיניך היפות, ושתזכה להרבה אושר מהילדים והנכדים, ולהרבה הפלגות רבות באוקיינוסים ובימים. שלך, שושתך.